הרמב״ם מלכות לולב פרק ח' הלכה י"ב כותב, אף על פי שכל המועדות מצווה לשמוח בהן, בחג הזכות הייתה במקדש יום שמחה יתרה, שנאמר ושמחתם לפני השם לוקחם שבעת ימים. זאת אומרת, יש לנו מצווה כללית של ושמחת בחגיך והיידך שמח, למצוות עשה דאורייתא בכל החגים. אבל בחג הסוכות יש עוד פסוק בפרשת דברו שכתוב ושמחתם לפני השם לוקחם שבעת ימים, לכן בחג הסוכות הייתה במקדש יום שמחה יתרה, שנאמר ושמחתם לפני השם לוקחם שבעת ימים. וכיצד היו עושים? ערב יום טוב הראשון הם דקנים במקדש מקום לנשים מלמעלה ולנשים מלמטה, כדי שלא יתערבו אלו עם אלו. הדבר הראשון מתחיל הרמב״ם, איך מתחילים את השמחה? דבר ראשון צריך לעשות הפרדה בין גברים לבין נשים. אם מתערבים אלו עם אלו, זה לא שמחה של מצווה, זה חס וחלילה ההפך מזה. ומתחילים לשמח ממוצאי יום טוב הראשון, וכן בכל יום ויום וחולו של מועד מתחילים, מאחר שיקריבו תמיד של בן ארבעים, לשמח לשאר היום עם כל הלילה. ואך הייתה שמחה זו, החליל מכה ומנגנים בכינור ובנבלים ובמצלתיים, וכל אחד ואחד בכלי שיר שהוא יודע לנגן בו, ומי שיודע בפה בפה, ורוקדין ומספקין ומטפחין ומפזזין ומחרקרין, כל אחד ואחד כמו שיודע, ואומרים דברי שירות ותושבחות, ושמחה זו אינה דוחה לו את השבת ולא את יום טוב. מצווה להרבות בשמחה זו, ולא היו עושים אותה מהארץ וכל מי שירצה, אלא גדולי חכמי ישראל וראשי הישיבות והסנדרין והחסידים והזקנים ואנשי מעשה, הם שהיו מרקדים ומספקים ומנגנים ומשמחים במקדש מחג הסוכות. אבל כל העם, האנשים והנשים, כולם באים לראות ולשמוע. השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת הכל שציווה בהן, הוודאה גדולה היא, וכל המוני עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. וכל המגיס דעתו וחולק כבוד לעצמו ומתכבד בעיניו במקומות אלו, חוטה ושוטה. ועל זה הזהיר שלמה ואמר, אל תתהדר לפני מלך. וכל המשפיל עצמו מקל גופו במקומות אלו, הוא הגדול המכובד העובד מאהבה. וכן דוד מלך ישראל אמר, ונקלותי עוד מזאת והייתי שפל בעיניי. והן הגדולה והכבוד הזה לשמוח לפני השם, שנאמר והמלך דוד מפזז ומחקר לפני השם מקומו. ראינו כאן ארבע הלכות ברמב״ם. אז ראינו כאן ארבע הלכות ברמב״ם. אז עכשיו נתעכב יותר בלי נדר. הפרט הראשון שראינו ברמב״ם בהלכה י"ב אומר שבכל המועדות יש מצווה לשמוח. אז צריך לדעת שכל רגע ורגע שאדם שמח בחגים, הוא מקיים באותו רגע מצוות עשה דאורייתא. זה דבר גדול מאוד, מצוות עשה מן התורה, כל רגע ורגע שאדם שמח. אגם שבגמרא מבואר שעיקר השמחה זה בקורבנות, אבל פשטות בימינו שאין קורבנות, כל שמחה שאדם שמח הוא מקיים בזה בפשטות את המצווה, כך לכאורה. עכשיו בחג הסוכות אומר הייתה במקדש שמחה יתרה, למה שנאמר ושמחתם לפני השם לוקחם שבעת ימים. אז באמת מחוץ למקדש לא ברור שיש עניין של שמחה בחג סוכות יותר מאשר בפסח ושבועות. במציאות אנחנו רואים שנוהגים בכל מיני מקומות עושים שמחת בית השואבה, זכר למקדש, אבל באמת אין לזה שורש בגמרא. אין לנו ראיה מגמרא שיש עניין לשמוח בחג סוכות יותר מאשר בשאר חגים, אבל רבים נוהגים ככה. האמת אולי המקום באמת לשמוח ככה בכל החגים, אפשר גם כן מקיים את המצווה של ושמחת בחגיך, אבל ושמחתם לפני השם לוקחים שבעת ימים, זה ברור שזה נאמר רק במקדש. והעניין לעשות זכר על המקדש בזה, אין לנו שורש לזה בגמרא, אבל בכל אופן כך נהגו במקומות רבים. עכשיו פרט הבא, כיצד היו עושים ערב יום טוב הראשונים מתקנים מקדש מקום לנשים מעל ולנשים למעט כדי שלא יתערבו אלו עם אלו? אז אמרנו הרמב״ם כותב, ההקדמה הראשונה למצווה של השמחה זה לדאוג שלא יהיה תערובת של גברים ונשים. באמת זה הרמב״ם כאן בפרק ח' מלכות לולב. הרמב״ם בלכות יום טוב כותב לשון יותר חריפה על החגים בנושא הזה. אומר הרמב״ם,
הרמב״ם מלכות יום טוב פרק ו' הלכה כ"א, אומר הרמב״ם, חייבים בדין להעמיד שוטרים ברגלים, הרגלים זה החגים, שיהיו מסבבים ומחפשים בגינות ובפרדסים ועל הנהרות, כדי שלא יתקבצו לאכול ולשתות שם אנשים ונשים ויבואו לידי עבירה. אז אומר הרמב״ם שבדין חייבים להעמיד ממונים ברגלים שיהיו מסתובבים ומחפשים בגינות, בפרדסים ועל הנהרות. למה? שלא יתקבצו לאכול ולשתות שם אנשים ונשים, כדי שלא יבואו לידי עבירה. אבל לא זו בלבד, וכן יזהירו בדבר זה לכל העם, כדי שלא יתערבו אנשים ונשים בבתיהם לשמחה. בגינות, בפרדסים ועל הנהרות אפשר לשלוחי בדין להסתובב ולחפש, אבל הבתים הם לא יכולים להיכנס לכל הבתים לבדוק מי אוכלים שם, אוכלים גברים ונשים ביחד. אז זה אומר הרמב״ם, בדין צריכים להזהיר בדבר זה לכל העם, לכל הציבור, כדי שלא יתערבו אנשים ונשים בבתיהם לשמחה ולא ימשכו ביין שם יבואו לידי עבירה. אז צריך לדעת שצריך זהירות גדולה בחגים. יש כל מיני הזדמנויות של תערובת, נושאים אירוע משפחתי, מתקבטים כל המשפחה, הלאום, גברים, נשים. הדברים האלו הרבה פעמים שורפים את הנשמה, אוכלים את הנשמה. כמה וכמה פעמים באו אליי אנשים שמהדבר הזה היה להם התדרדרות רוחנית. צריך לדעת שהגמרא במסכת קידושין, בדף פ"א עמוד א', אומרת, סקווה דשתא זה רגלה. אומר רש"י שיש אנשים שאצלהם הזמן הכי גרוע מבחינה רוחנית בשנה זה בחגים. למה? כי מתקבצים גברים ונשים. למה מתקבצים? אומר רש"י, לשמוע שיעור תורה, ומזה נהיה התדרדרות. שם ישמור, איך זה כזה דבר שבחגים הזמן קדוש, זה זמנים של הוסמכתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. התירוץ על זה כתוב בביאור הגר"א לתיקוני זוהר, שכמו שכתוב בגמרא בסוכת דף נ"ב סוף עמוד א', כל הגדול מחברו יצרו גדול אמנו, כך מבחינת הזמנים, כשיש זמן שהוא יותר גבוה עלול להיות בו יותר ניסיונות. אז אם האדם זוכה, אז בזמן הזה הוא מתגבר על הניסיונות ועולה למדרגות גבוהות מאוד ברוחניות. אבל אם לא זוכה, חס וחלילה, זה עלול להיות הזמן הכי גרוע. אז צריך לדעת שבחגים אדם צריך לשמור את עצמו בשמירה כפולה ומכופלת בענייני קדושה וצניעות. זה נכון לכולם, צריך זהירות גדולה מאוד בחגים שלא להיכשל בענייני קדושה וצניעות. ואפילו אם זה למטרות טובות, כמו שאמרנו ברש"י בקידושין דף פ"א, הוא מסביר שההתדרדרות ממה? באים לשיעור של תורה. לשיעור של תורה באים, ומזה נהיה התדרדרות רחמנא ליצלן. אז צריך לשמור מכל משמר, כל מיני טיולים פסולים, טרפים יותר מחזיר, של משפחות ביחד ותערובות, ובאים אחר כך בחורים ואומרים שמזה התחילה עם התדרדרות. צריך לשמור מכל משמר מהדברים האלו. החג זה זמן לעלייה רוחנית. החג זה זמן להתקדש, זה זמן להיות דבוק בהשם יתברך. ואם כבר פתחנו פה את הרמב״ם הלכות יום טוב פרק ו', יש כאן ברמב״ם, הוא ממשיך ואומר, וכשהוא אוכל ושותה בחג, חייב להאכיל לגר, ליתום ולאלמנה עם שאר העניים האומללים. אבל מי שנועל דלתות חצרו ואוכל ושותה הוא, בניו ואשתו, ואינו מאכיל ומשקה לעניים ולמרי נפש, אין זו שמחת מצווה, אלא שמחת קרסו. ועל אלו נאמר, זבחיהם כלחם מונים להם, כל אוכליו יתאמו כלחמם לנפשם. ושמחה כזו קלון היא להם, שנאמר, וזריתי פרש על פניכם פרש חגיכם. אז מה אומר הרמב״ם? אדם דואג להכין לעצמו בשר ודגים וכל מטעמים ומאכלים לחג, חייב להאכיל לגר, ליתום ולאלמנה עם שאר העניים האומללים. אבל מי שנועל דלתות חצרו ואוכל ושותה ובנה ואשתו ואינו מאכיל ומשקה לעניים ולמרי נפש, אין זו שמחת מצווה אלא שמחת קרסו. אז צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. נחזור לענייננו, לרמב״ם בסוף הלכות לולב, התחלנו לעבור על זה פרט אחרי פרט. ממשיך הרמב״ם ואומר,
ומתחילים לשמוח ממוצאי יום טוב הראשון, וכן בכל יום ויום ימי חולו של מועד. ביום טוב עצמו לא, כי אמרנו שהשמחה הזאת לא תוכל, לא שבת ולא יום טוב. ומתחילים מאחר שהקריבו תמיד של בין הארבעים לשמוח לשאר היום עם כל הלילה. כל הלילה הם היו עושים את זה. מי היו עושים? ראינו בהמשך ברמב״ם שהיו עושים את זה בעיקר גדולי חכמי ישראל, הגדולי חכמי ישראל וראשי הישיבות והסנהדרין והחסידים והזקנים ואנשי מעשה, הם שהיו מרקדין ומספקין ומנגנין ומסמכין ומקדש בחג הסוכות. אז איך יש להם זמן וכוח כל הלילה לשיר ולרקוד ולנגן ולפזז? מה התשובה? כמו שאומר הרמב״ם בהמשך, זה לא סתם לשמוח, זה לשמוח לפני השם. אין הגדולה והכבוד אלא לשמוח לפני השם, שנאמר במלך דוד מפזז ומחקר לפני השם. זה לא היה סתם שירה וריקודים של שמחה ועליזות, זה היה רק שירה וריקודים של דבקות בהשם יתברך, של קרבה להשם יתברך. כמו שכתוב בחז"ל שיונה הנביא היה מעולי רגלים, ובזכות השמחה שרתה עליו הנבואה. ולכן זה דווקא אחרי הימים הנוראים שיש לנו, אחרי חודש אלול, חודש התשובה וראש השנה ויום הכיפורים, עשרת ימי תשובה, שבהם האדם מתקרב להשם והתקדש, אז היה להם, זה הזמן המתאים לזה, לילות שלמים להיות דבוקים בהשם יתברך בשמחה ובחשק, בדבקות נוראה. וכמו שאומר הרמב״ם בהלכה י"ג, ואח הייתה השמחה הזו, החליל מכה ומנגנים בכינור ובנבלים ובמצלתיים, וכל אחד ואחד בכלי שיר שהוא יודע לנגן בו. היה שם המון כלים, כל אחד באיזה כלי שיודע לנגן מנגן, ומי שיודע בפה בפה, ורוקדין ומספקין, ומספקין זה מוחאים כפיים, ומטפחין ומפזזין ומחרקרין, כל אחד ואחד כמו שיודע, ואומרים דברי שירות ותושבחות, ושמחה זו אינה דוחה לא את השבת ולא את יום טוב. ואומר הרבה, מצווה להרבות בשמחה זו, ולא היו עושים אותה עמי הארץ וכל מי שיוצא לגדולי חכמי ישראל וראשי הישיבות והסנהדרין והחסידים והזקנים ואנשי מעשה, הם שהיו מרקדין ומספקין ומנגנין ומסמכין במקדש בחג הסוכות. אבל כל העם האנשים והנשים כולם באים לראות ולשמוע. עכשיו הלכת תדבב, זה הלכה האחרונה מארבעת ההלכות האלו, וזה הלכה שהכי הכי נוגעת לנו למעשה, כי נוגעת לכל השנה, לא רק לחג סוכות. אומר הרמב״ם, השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת הקל השם יתברך שציווה בהן, עבודה גדולה היא, וכל המונה עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם לא קרא בשמחה וטוב לבב. מה עובר לנו כאן הרמב״ם? אדם חייב שיהיה לו שמחה במצוות ובעבודת השם, ואם לא זה עבירה, עבירה חמורה. למה? העניין הוא כזה, המציאות של החיים היא של הטבע של בן אדם. כשבן אדם יש אצלו דבר שהוא מאוד חשוב בעיניו והוא השיג אותו, הבן אדם שמח. אין כזה דבר שזה לא כך. דרך משל סוחרים, כל הראש שלהם להשיג כסף, אם הם השיגו, אם זכה בלוטו במיליארד דולר, הוא שמח שמחה עצומה. אין מציאות שהוא לא ישמח. למה? כי זה בעיניו דבר כל כך חשוב, הוא כל כך מחפש כסף, אז שהוא זכה בסכום גדול של כסף הוא שמח, הוא שיקור משמחה. צריך לדעת, אם האדם באמת מאמין בלב שלם ומרגיש בלב שלם שהתכלית של החיים זה הקשר עם השם יתברך, התכלית של החיים זה עוד מצוות, אז האדם שמח בזה. אלא מה? מבואר ברב חיים ויטל זצ"ל שיש מצב שכשאדם רוצה כסף והוא משיג כסף הוא שמח, וכשאדם רוצה מצוות והוא משיג מצוות הוא לא שמח. למה? כי הסתרא אחרא מנסה לשים עליו עצבות. זאת אומרת, כשאדם אין לו שמחה בעבודת השם, יכול להיות איזה אחד משני הגורמים. הגורם האחד, שהוא לא מספיק מעריך את המצוות, הוא לא מספיק מחשיב את התורה, זה גורם אחד. ואם זה הגורם, אז זה חמור מאוד. הגורם השני שיכול להיות, שהסתרא אחרא נאבק בו להילחם שהוא לא ישמח. כשהרמב״ם כותב שכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם לא קרא בשמחה בטוב לבב, הוא מתכוון רק על האופן הראשון.
לא על האופן שהסטרחה מתגרה בו להציב אותו. על זה צריך להילחם בסטרחה, אבל זה אי אפשר להגיד שהוא צריך שראוי להיפרע ממנו, מסכן, מה הוא יעשה הסטרחה, נלחם בו. וזה מדויק בלשון הרמב״ם, שהרמב״ם לא כותב כל מי שלא שמח בשמחה זו, אלא כל המונע עצמו משמחה זו, בידו לשמוח, בידו להבין את הערך של המצוות ולשמוח, אבל זה מזלזל בזה. אבל גם, בואו במערכו, גם מי שהסיבה של היצבון שלו זה שעשית רחה נלחם בו להציב אותו, הוא חייב להילחם בזה, כי יש מדרגות בעבודת השם שבלי השמחה בעבודת השם אי אפשר להגיע אליהם. למה? יש לזה כמה סיבות. אחת הסיבות, הרשש בספר נהר שלום מודפס בסוף ספר עץ חיים, רמשל משה רבי זצל כותב שמה בדרשה של ברכת מלביש הרומים, בדרוש על ברכת מלביש הרומים, הוא אומר הנשמה של האדם נחלקת לכמה חלקים, יש חלקים יותר חיצוניים ויש חלקים יותר פנימיים. באופן כללי מחלקים את זה לחמש חלקים. החלק הכי חיצון נקרא נפש, היותר פנימי רוח, היותר פנימי נשמה, היותר פנימי חיה והיותר פנימי יחידה. אומר הרשש, אם אדם עובד את השם ברך בכל מה שעובד, אבל אין לו את ההתלהבות הפנימית, אז ביחידה, שזה החלק הכי חשוב, הוא לא כל כך מתקן. אבל אם הוא עובד את השם ברך עם התלהבות פנימית, אז התיקון מגיע גם אל היחידה. אומר רב שמעון אגסי זצ"ל בפירוש בני אהרון לשער גלגולים, שבדרך כלל להגיע אל היחידה, החלק הפנימי, להתלהבות הפנימית, מה שהרבה עוזר לזה זה השמחה של האדם בעשיית המצווה, שעל ידי השמחה יש לו התלהבות, ואז הדבר נעשה מעומק הנשמה. באמת אותו דבר זה נעשה על ידי בחייה, כשאדם יש לו בחייה אמיתית מעומק הלב, האדם לא יכול לבכות כל היום, אז אם רוצה לעבוד את השם ברך בהתלהבות הפנימית, זה חייב לבוא על ידי שמחה. דיברנו עד כאן על העניין של השמחה בעבודת השם, שהרמב״ם מעריך בזה בסוף הלכות לולב. יש לנו אבל עוד לפני כן את המצוות העיקריות של חג הסוכות, מצוות סוכה ומצוות ארבעת המינים וההלל עם הנענועים של ארבעת המינים, של ההושענות, הנענועים בהלל וההושענות, ויש לנו את התפילות המיוחדות לחג הסוכות. צריך מאוד מאוד להשתדל שכל הדברים האלו יעשו על הצד הטוב ביותר, לראות איך לקיים את המצווה של סוכה בקשרות ובידור. הסוכה שתהיה קשרה למאדרין, אם אדם לא בקי בהלכות, שיביא תלמיד חכם עוד ללא חמש דקות לפני כניסת החג, שיביא עוד הלילה או מחר בבוקר תלמיד חכם שיראה את הסוכה שלו, יגיד לו אם באמת קשרה למאדרין, אולי צריך להוסיף בסכך, אולי צריך להוסיף בדפנות איזה דבר, כי יש הרבה הרבה פרטים בהלכות של הלכות סוכה, איזה סוכה כשרה, גם אם סוכה כשרה כדי שתהיה מהודרת לכל השיטות והדעות. אז אם אדם לא בקי בהלכות, כדאי שיביא תלמיד חכם שיבדוק לו את הסוכה ויעשה את זה מבעוד יום, בזמן שאם צריך לתקן באמת יש זמן לתקן לפני החג. אחרי זה במצוות סוכה, המצווה של סוכה כוללת מה שחיוב, זה שני דברים: כל אכילת כבר שאדם אוכל בחג הסוכות, בכל השבעה ימים ולילות של חג הסוכות, זה חייב מדאורייתא להיות בסוכה. וכל שינה, אפילו שינת ארעי, זה חייב מדאורייתא להיות בסוכה. באכילה יש חילוק בין אכילת ארעי לאכילת כבר. אכילת כבר חייב מדאורייתא להיות בסוכה. אכילת ארעי פטור, אבל יש הידור לאכול את זה בסוכה. אבל בשינה בין כבר בין ארעי, אם אין איזה סיבה מיוחדת לפתור, יש לפעמים שיש סיבה מיוחדת לפתור, אבל באופן כללי עד כמה שאין סיבה מיוחדת לפתור, אז זה חיוב דאורייתא לישון בסוכה. זה שתי המצוות המרכזיות בסוכה. מלבד זה, בלילה הראשון יש חיוב דאורייתא לאכול פת. בשאר הימים אם אדם מדלג איזה ארוחה, הוא לא רעב, בסדר, אז הוא לא חייב בסוכה באותה שעה, אבל בלילה הראשון יש חיוב דאורייתא לאכול כזית פת בסוכה, לקיים מצוות סוכה. ולדעת כמה פוסקים לא מספיק כזית, צריך לאכול יותר מכביצה. כעת, מתי זה בלילה? לדעת הרבה פוסקים זה חייב להיות לפני חצות, ואז הרי זה משובח, אבל שזה יהיה ודאי לילה, לא בבין השמשות, ואז לאכול וכוון בזה לקיים מצוות עשה דאורייתא של אכילה בליל תדוו בסוכה. כל פעם
שאוכלים בסוכה, חשוב מאוד לכוון שרוצים לקיים את זה מצוות עשה דאורייתא של סוכה, גם כשיושנים בסוכה לכוון שרוצים את זה לקיים מצוות עשה דאורייתא של בסוכות תשבו שבעת ימים. זה מה שהחיוב בתור עידור. כתוב בשולחן ערוך כתוב בפוסקים שמי שמעדר לא לאכול שום דבר חוץ לסוכה, אפילו אכילת הרי, אפילו מים, עד כמה שאדם יכול לעמוד בזה, הרי זה משובח. ויש עוד עידור, עד כמה שאדם יכול להיות כמה שיותר בסוכה, זה, הרי זה מודר. לא חיוב, אבל אם אדם יכול, היו צדיקים שכמעט לא היו יוצאים מהסוכה כל הסוכות, אבל הכל לפי יכולתו של אדם. אם אדם אין לו מניין בסוכה, אז שנכפל בית הכנסת במניין כמובן. אבל וכן על זה הדרך, אם אדם לא יכול ללמוד בסוכה, לא יתפתל מהתורה, ילך ללמוד בבית הכנסת. אבל עד כמה שאפשר, כמה שיותר שאדם נמצא בסוכה, יש בזה, כל רגע שאדם נמצא בסוכה, יש בזה זכות גדולה מאוד מאוד. מצוות ארבעת המינים, אז גם צריך הכל להיות בקשרות ובעידור. מי שבקיא בהלכות אשרי חלקו, מי שלא בקיא כדאי שיתן למומחה בהלכות שיבדוק לו את ארבעת המינים, ושוב פעם שיעשה את זה מבעוד יום, שאם זה לא טוב יוכל להספיק לקנות חדש. מצוות ארבעת המינים מדאורייתא ברוב המקומות זה רק ביום ראשון של סוכות, ובכל המועד זה רק מדרבנן זכר למקדש. זאת אומרת, מדאורייתא במקדש היה מצוות ארבעת המינים לכל שבעת ימי הסוכות, ובשאר המקומות רק יום ראשון דאורייתא. כשנחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי שמדרבנן בשאר המקומות גם שאר ימי הסוכות יקיימו את המצווה זכר למקדש. עכשיו, אז בימינו יוצא שבכל המועד זה רק מדרבנן. השנה של יום ראשון זה בשבת, אז ביום ראשון לא נוטלים, אם יהיה להם כן נזכה שיבנה המקדש במהרה, ואז בשאר הימים שנשש לנו השנה זה רק מדרבנן. במקדש, כמו שאמרנו, זה מדאורייתא שבעת ימים, כי כתוב וצמחתם לפני השם לוקחים שבעת ימים. איפה זה במקדש? אז לדעת הרבה פוסקים, במקדש זה במקדש כפשוטו, בתוך הר הבית, איפה שאסור לנו היום להיכנס. אבל יש פוסקים שסוברים שבמקדש הכוונה אפילו גם בכותל המערבי. ואז אם זה גם בכותל המערבי, לאו דווקא כותל המערבי, כל מה שבתוך החומות של ירושלים העתיקה. זה לא החומות של היום, החומות מתי, איפה מקום שהיה החומות בזמן בית המקדש. כעת, אז יש מהדרים, כך נגע רבל ישיב, כל שנה כבר עשרות שנים, כל יום בכל המועד הוא הולך לקיים את המצווה של ארבעת המינים בכותל המערבי, כדי להתחייב מדאורייתא, כי אם הוא יעשה את זה בבית כנסת שלו, אז הוא מקיים רק מדרבנן, והוא רוצה להרוויח לקיים מצווה דאורייתא. יש כמה שנוהגים ככה, אבל לאידך גיסא, יש נוהגים ההפך. יש אומרים, הרי לצערנו הגדול, אף אחד לא יכול היום להישבע על ארבעת המינים שלו שהם קשרים למהדרין. למה? נגיד האתרוג. עם כל זה שאנחנו משתדלים בלי נדר להשיג אתרוגים בחזקת לא מורכבים, לוקחים הכשרים הכי טובים, כל אחד ההכשר שהוא סומך עליו, אבל להגיד שבן אדם יגיד שזה 100% לא מורכב, מי יכול לדעת כזה דבר? ועוד כל מיני חששות שיכול להיות בקשרות. אז אומרים, יום ראשון שזה דאורייתא, זה דאורייתא, אנחנו, התורה אמרה, תקיימו מה שאנחנו יכולים, אבל שאר ימים שזה דרבנן, למה לנו להכניס את עצמנו לחיוב דאורייתא? אז ממילא יש גדולים שנוהגים דווקא בכל המועד סוכות לא ללכת ביום לכותל המערבי. אם הולכים רק בלילה, הרב קניבסקי כך נוהג, הוא מקפיד בכל המועד סוכות ביום לא ללכת לכותל המערבי, רק בלילה, כדי שלא להתחייב בדאורייתא, מי יודע אם המינים שלו 100% כשרים. או מכך גם בשם הרב מפריסק, שלפי השיטות שמדאורייתא חייב בכותל המערבי, אז איך אדם יכול להיות בטוח להכניס את עצמו לחיוב דאורייתא? כל אחד ינהג כפי שרבותיו נוהגים, או כמו שנראה לו לנהוג, ויש בכלל חולקים בדבר. כל הדבר הזה שבכותל המערבי זה חיוב דאורייתא, זה לא דבר מוסכם, יש רבים שחולקים על זה. מי שמעורר את החומרה הזאת, נדמה לי זה הביקורי יעקב, אם אני לא טועה, הוא עצמו אומר שזה מחלוקת ראשונים. הוא אומר את זה כמדומני בדעת הרמב״ם, בדעת רש"י הוא סובר שזה לא כך, הוא שמח גם בדעת הרמב״ם חולק, מקשה כמה קושיות על זה, אבל יש בספר קרובי צורות כותב לתרץ. אז זה מחלוקת הפוסקים, וגם חילוקי מנהגים, כמו שאמרנו, עם אדרבה להקפיד שכן ללכת לשם לקיים את המצווה, או אדרבה להקפיד שלא ללכת לשם בשעות היום. בלילה זה לא קשור לזה, כי המצווה של ארבעת המינים זה רק ביום ולא בלילה.
כמו שכתוב, לקחתם לכם ביום הראשון, שמחתם לפני השם לוקחים שבעת ימים, גם שלגבי השמחה מבואר ברמב"ם שהיו עושים את עיקר השמחה מהפסוק הזה בלילה. מאיפה למדו שארבעת המינים נוהג בבית המקדש שבעת הימים? שכתוב שמחתם לפני השם לוקחים שבעת ימים, וגם את השמחה יתרה למדו משם. אז יש קצת מקום לעיין בדבר, למה לגבי ארבעת המינים זה רק ביום ולא בלילה, ואילו לגבי השמחה, לקיים את הפסוק הזה, היו עושים כל הלילה את השמחה, רוב השמחה הייתה בלילה. זה היה רק קצת, אבל על כל פנים, לפי מה שמקובל, בלילה אין חשש בנושא הזה. השם יעזור שנזכה כולנו לקיים, כולנו עם כל המשפחות שלנו וכולם יתרחש בבית הקודש, כולם יתרחש בכל מקום שהם, שנזכה לקיים את כל המצוות של חג הסוכות בתכלית הכשרות והעידור, בכוונה רצויה, ושנזכה על ידי זה להתחבר להשם יתברך ולתורה הקדושה, ושנזכה להתמיד בתורה בהתמדה רבה בחג הסוכות ותמיד, ושנזכה שיהיה הכל בקדושה וטהרה בדבקות בהשם יתברך. והשם יעזור שנזכה כולנו לבניין המקדש במהרה בימינו אמן, ולבניית משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.